1936 בבודפשט בהונגריה. מלחמת העולם הראשונה התחילה ב-1939. היה לי ילדות פחות או יותר כמו לכל ילד אחר. היינו משפחה די עמידה, לא עשירה, אבל די עמידה. לאבא שלי היה חנות גדולה. היינו בסדר, חיינו בסדר. אני רוצה להבהיר שהונגריה, מצד אחד היה לנו מזל. היות והונגריה הייתה בעל ברית של גרמניה. לכן, לא כמו ארצות כמו פולין והסביבה שלה, שנכבשו על ידי הגרמנים מיד בהתחלת המלחמה ב-39-40, הונגריה לא נכבשה על ידי הגרמנים. הונגריה הייתה בעל ברית, ולכן לחמה בצד הגרמנים בחזית ברוסיה. ב-1942 הממשלה ההונגרית התחילה להוציא חוקים נגד יהודים. החוק הראשון שיצא קראו לו נומרוס קלאוזוס. נומר זה מספר, קלאוזוס זה קבוצה. רק קבוצה קטנה של ילדי עשירים התקבלו לבית ספר. אני לא הייתי ילד עשיר עד כדי כך, ולכן לא התקבלתי לבית ספר. הקהילה הייתה צריכה לדאוג לילדים, ולכן היא שכרה חדר בגודל כמו החדר הזה בערך, לקחה מורה אחד, וכל הילדים מגיל כיתה א' עד ד', כי באותה תקופה בהונגריה היה רק 4 כיתות חובה, למדו עם מורה אחד. מה הוא הספיק לעשות? הוא הספיק ללמד אותנו א' ב', הוא הספיק ללמד אותנו לקרוא ולכתוב, והספיק ללמוד אותנו את המספרים, וזהו. ספטמבר 44, המפלגה הנאצית ההונגרית כבר צפצפה על הדגלים ועל כל הדברים האלה, והתחילה להכניס את האנשים לגטו, מתי שיהדות בודפשט כבר היה בגטו, אבל האנשים שהיו בבתים המוגנים עוד לא, ואז התחילו להוציא אחד אחד את כל הבתים המוגנים וגם כן להכניס אותם בגטו. אתם ראיתם את התמונה של הילד הקטן שהולך עם הידיים למעלה ברחוב. ככה צעדנו ברחובות המרכזיים של בודפשט והכניסו אותנו לגטו. למזלנו, אנחנו היינו בין האחרונים שנכנסנו לגטו, ולכן בבית הראשון זרקו אותנו בפנים ואמרו לנו, פה תהיו. פה תהיו. בגטו היה מנת אוכל לכל נפש. 3 מקרונים, 20 גרם בצל יבש, בצל מיובש, ו50 גרם לחם תירס. זה מה שקיבל כל אחד ליום. איך הסתדרתם עם זה? אנחנו היינו שלושה נפשות. זאת אומרת, היה לנו 9 מקרונים, 60 גרם בצל ו-150 גרם לחם תירס. את כל זה הכנסנו בתוך סיר. כל משפחה קיבל 5 דקות לעלות למעלה
כי גז היה רק למעלה, כמובן לא במרתף, להרתיח את זה. כל הגברים בגיל 18 עד 42 היו צריכים להתייצב לעבודת פרך, לעבודה שהביאו אותם הגרמנים. אבא שלי, כמו ילד טוב ירושלים, התייצב. 90% מהיהודים נשלחו לאוקראינה, לנהר הדון. השפך שלו היה ביצתי מאוד, והיו צריכים לייבש את הביצות. חלו בקדחת ונפלו כמו זבובים. דווקא אבא שלי, הפלוגה שלו נשלחה לביילורוס, רוסיה הלבנה, ושם הוא עסק, היות ובמקצועו הוא היה סטת, הוא עסק שם בבנייה והצבת עמוד ניצחון על הכיבוש הגרמני. הונגרי יותר נכון. היה עובד בזה, באמצע העיר הקים את האנדרטה הזו, והיה עובד על זה הרבה זמן. זה היה טוב לנו והיה טוב לו. היה טוב לו כי הוא היה באותו תקופה, עוד בעיירה הזו, איפה שהוא היה, שקראו לו בישטריצה, עדיין היו יהודים, ולכן הוא היה יכול לאכול כשר, ונתן את הכתובת של המשפחה איפה שהוא אכל, וגם בצורה כזו היינו בקשר מכתבים איתו כל הזמן. ידע מה קורה איתנו ואנחנו ידענו מה קורה איתו. הדבר המשמח באותו שנה היה הולדת אחותי. ב-42 נולדה לי אחות. אבא כבר לא הכיר אותה. זאת אומרת, הכיר אותה, אבל ראה אותה כשהוא קיבל חופשה פעם ב-43, קיבל חופשה ליומיים, ואז נסענו לטרנסילבניה, לעיירה שהוא נולד בה, ושם נפגשנו ליומיים, אבל זה מה שהוא ראה את אחותי, וזהו. ב-18 בלילה, דרך אותו חור שאני הייתי בורח, נכנסו דמויות, כולו בלבן, עם מכונות ירייה על החזה, צועקים, מתנפלים על כל הגברים, לוקחים את כל השעונים, מתנפלים על אנשים, לוקחים את כל הבשמים ושותים אותם, וצועקים וצועקים, ואנחנו לא מבינים מילה. אם זה היה גרמנים, גרמנית ויידיש, שכולנו דיברנו יידיש, גרמנית ויידיש זה כמעט אותו דבר. אז היינו מבינים משהו, אבל לא מבינים כלום, אף מילה לא מבינים. עד שאחד מאיתנו, שכנראה הגיע לבודפשט מהמזרח, אומר, חבר'ה, זה רוסית. הגיעו הרוסים, שחררו אותנו. אכן, ב-18 לינואר שוחרר. עלינו לארץ. עלינו לארץ אחרי כמה זמן, התחלתי לעבוד מכיוון שעלינו בלי כלום, כל אחד מאיתנו עבד, גם אני עבדתי. ואחרי תקופה קצרה מאוד, התגייסתי. הנה התמונה, אני ואחי כבר במדים. זה גם כן סיפור. הגעתי לבקו"ם,
הגענו לבקו"ם, שאלו אותי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אמרתי, איזה שאלה? אני רוצה להיות טייס. יש לך בגרות? אמרתי, סליחה, מה זה בגרות? בגרות, גמרת תיכון. אמרתי, אני גמרתי תיכון, אני לא למדתי, כיתה א' לא למדתי. אז אתה לא יכול להיות טייס. אז אני רוצה להיות צנחן. לא הייתי מי יודע מה, שמשון הגיבור, אז אמרו, אתה לא יכול להיות גם צנחן. אמרתי, אז מה אתם שואלים? תשימו איפה שאתם רוצים. תעלה לאוטו. עליתי לאוטו, הגענו לחצור הדרומית, ועל השער של הבסיס היה כתוב, תיזהר לא לעשות את הטעות השני. טעות אחת כבר עשית, שהגעת. גדוד 601, הנדסה קרבית.